לא חיפשתי להיות סטלן או משהו, חיפשתי להרגיע את הכאבים. מה, הייתה לי ברירה, הייתי צריך ללכת, להשיג את זה בכל מיני מקומות אפלים, ונקלתי בבריחות ממשטרה. באו אליי הביתה, חוצו אליי הביתה, עשו לי חיפוש בבית, מצאו חתיכה של 25 גרם, משהו כזה, ועצרו אותי. אני אוכל כמו שלא אכלתי כבר שנים.